לפני שנמשיך, רק שבוע שעבר הבאנו פה מעשה מהירושלמי על מישהו שהיו לו 12 אחים שכולם נפטרו והיה צריך לייבם את האנשים שלהם ולא ידע מה לעשות. אז כל אישה אמרה לו שהיא תפרנס אותו חודש אחד. כשהוא בא לרבינו יהודה, רבי יהודה הנשיא, אמר לו, מה נעשה עם חודש העיבור? אמר לו, חודש העיבור עליי. ואז אחרי 3 שנים, כל אישה ילדה לו ילד כל שנה, ונהיו לו 36 ילדים. ואז כשהגיע חודש העיבור, לקח את הנשים ואת הילדים ואמר לכולם, באים לרבי יהודה הנשיא. כשהגיעו לחצר הבית שלו, יצא המשרת ואמר לרבי יהודה הנשיא, כפר של תינוקות באו אליך. אמר לו, כן, מה רוצה? אמר לו, אתה זוכר, לפני 3 שנים אמרת לי, כשהגיע חודש העיבור, אתה תיתן לי את החודש הזה, אז הנה הגיע חודש העיבור, אז באמת נתן לו את החודש של העיבור. עכשיו, אני אמרתי לכם אז שהרב זילברשטיין אומר שזה היה בר כפרה, ואמרתי שאני אנסה לחפש סימוכים. אז יש ספר שנקרא יחוסי תנאים והמוראים, חיבר אותו רבי יהודה בן קלונימוס, זה היה מהאלף הקודם, והוציאו חלק קטן ממנו מכתב יד, הוציאו אותו לפני אולי 100 שנה בערך, על ידי הוצאת מקיצי נרדמים. אז מה שיצא מהספר הזה לאור זה על אאוט בית. הוא מפרט כל מיני דברים שקשורים לתנאים ולאמוראים. הספר המקורי כנראה היה על כל האותיות, אבל מה שהוציאו זה את חלק, את האות בית. אז אומר פה, בר כפרה חכם גדול היה, הוא מפורש באגדה ש-12 נשים היו לו וקיבלו עליהם לפרנסו כדי שיישא אותם מרוב חוכמתו. שואל על זה הרב ראובן מרגליות, שהיה חי לפני בערך 60-70 שנה וחיבר כמה וכמה ספרים, בעיקר על הירושלמי, והספרים שלו יצאו בהוצאת מוסד הרב קוק. ואז הוא אומר ש... הוא מביא את הסיפור הזה של הירושלמי, והוא אומר פה, לא פורש, זה, אז, מה שאני מקריא לכם פה זה מספר שנקרא עוללות. הוא, יש לו כל מיני חקירות. לא. הרב ראובן מרגליות חי לפני 70 שנה בערך, הוציא ספר שנקרא עוללות, שם יש כל מיני חקירות על כל מיני דברים בש"ס, הבבלי, בש"ס הירושלמי, כל מיני ברורים שהוא מנסה לברר. אחד מהם זה על הסיפור הזה בירושלמי, הוא אומר שלא פורש שמו של האח שסירב בתחילה לייבם, אבל אומר שבבבלי יבמות, דף קופטט, סוף עמוד ב', אנחנו מוצאים שבר כפרה אומר שהתרחק האדם מן היבום והתדבק בחליצה. זאת אומרת שיש מחלוקת בהלכה מה עדיף למה, מה עדיף יותר לעשות, חליצה או יבום. יש לבן אדם שתי אפשרויות, או לייבם או לחלוץ. מה תהיה העדיפות הראשונה? אז יש כאלה שטוענים שיבום עדיף, כמו שהתורה אומרת שיבמה ואם לא יחפוץ האיש אז עלתה יבים טובה וכו'. ויש אומרים שלא, שבזמן הזה, כיוון שיש עניינים של כסף וכל מיני דברים שמסביב, אז עדיף שיחלוץ ולא יהיה בהם, כן. אז אומר פה הרב ראובן מרגליות, שבב ליבמות, קופטץ, סוף עמוד ב', אומרים שמה שבר כפרה דעתו הייתה שהתרחק האדם מן היבום והתדבק בחליצה. וגם בר כפרה היה מתעמידיו של רבי יהודה הנשיא, כן? כשהוא אמרנו שהיה מצחיק אותו, וביום שהיה... היה רבי יהודה הנשיא היה צוחק, אז היה רע לעם ישראל, כי קיבל עליו את הייסורים כדי שיהיה לעם ישראל טוב. היו לבר כפרה כמה התקלויות עם רבי יהודה הנשיא, ואומר לפי זה, רבי ראובן מרגליות אומר שמכאן משמע לכאורה, מכאן אפשר להסיק שאותו אדם הזה שמצד אחד לא רצה לייבם, מצד שני אנחנו רואים באגדה במקום אחר שלבר כפרה היו 12 נשים, אז כנראה זה אותו אחד שבאמת הוא לא רצה לייבם ולכן הוא לא ידע מה לעשות, איך הוא יעשה נגד השיטה שלו. מצד שני, 12 נשים פה מבקשות ייבום, ותארו לכם 12 נשים שיחלצו לו. כל אחד לחלוץ, כל אחד לקבל יריקה. תחשבו, זה לא הדבר הכי הכי נחמד. גם פוסל אותם מכהונה. יש כאלה שטוענות שחליצה זה דבר שהוא מבייש את האישה.
אבל אני אבל זה, אני חושב שזה נובע מבורות, כי מי שמושפל מהסיפור הזה זה האיש, חלצן העלו וירקה בפניו. אז יכול להיות אולי שהיא חולצת, אז היא מרגישה שהיא צריכה להתכופף, להוציא לו את הנעל, וכאילו זה מה שמתיר אותה, אולי זה מה שפוגע בה, אבל בסופו של דבר מי שנפגע פה, בעיקר זה האיש. הוא אומרים, ככה יעשה לאיש אשר לא יקנה את בית אחי, חלוץ הנעל, חלוץ הנעל. אז כנראה שבר כפרה לא רצה להגיע למצב כזה של כל כך הרבה חליצות, ומצד שני הוא מתנגד לחליצה, אז בא רבי אמר לו, תייבם את כולם, וכל אחד תתחייב לפרנס אותך חודש אחד, וחודש העיבור עליי. אז ככה הסתדר. אומר פה גם הרבי רויון מרגליות שיש בגמרא בברכות, שבר כפרה אמר לרבי שהוא ראה בחלומו שנחתכו שתי ידיו. אז זה חלום כזה, בן אדם רגיל יגיד, נחתכו לו שתי ידיים, זה מסכן יהיה סיעודי, צריך שיעזרו לו. אמר לו רבי יהודה הנשיא, לא תצטרך למעשה ידיך. אתה תהיה מבחינת מלאכתך נעשית על ידי אחרים. אז עכשיו, לא שחלילה נחתכו שתי ידיו, אלא שכל אנשים שנסע, כל אחד פרנסה אותו חודש אחד, ובחודש העיבור, אז באמת רבי יהודה הנשיא דאג לו. טוב, זה היה בנוגע למה שדיברנו שבוע שעבר. אז טוב, נמשיך. אנחנו היינו בשמואל ב' פרק ו' באמצעו. אנחנו היינו, אחרי שכבר דוד הכניס את הארון לירושלים, והיה סס ושמח ורקד, פיזז וחרקר, והוא חילק לכל העם, כן, והחלק לכל העם, לכל המון ישראל, למאיש ועד אישה, לאיש חלת לחם אחת, ואשפר אחד והשישה אחת, וילך כל העם איש לביתו. זה פרק ב', סליחה, פרק ו', פסוק י"ט. אז אחרי שנגמר כל הטקס, אז הוא חילק לכולם חלה אחת, לכל אחד, ואחד משישה בפר, שישית של פר, נכון, והשישה אחת, שזה קד של יין. ככה זה, השמחה היא גם בבשר וגם ביין, ואז כל אחד הלך איש לביתו. וישוב דוד לברך את ביתו, ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד, ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל, אשר נגלה היום לעיני עמות עבדיו, כי גלות נגלות אחד הריקים. אז כן, אז דוד יצא, סליחה, עזב את כולם, חזר בחזרה לביתו, ומיכל לא ראתה את ההתנהגות של דוד בעין יפה, ואמרה לו שהוא ביזה את עצמו. פעם אחת כן. ביזתה אותו בליבה. כן, זה היה קודם כל שהיא בזה לו בליבה, שאמרה איך הוא מתנהג, אבל היא לא הסתפקה במחשבה, אלא באה וגם נתנה לו שיחת מוסר, אמרה לו, מה נכבד היום מלך ישראל, בא בלשון של, בלשון העקיצה, כאילו מה נכבד היום, נהיה לך כבוד גדול, שאתה נגלה לעיני עמות עבדיו, כן, לעיני כל השפחות, כן, ראינו שכולם הציצו מכל המקומות, ואתה כמו אחד הרקים, נהיה כמו אחד הרקים. אז מסביר פה המלבים, שמיכל אמרה לדוד, שסימני כבוד, שיש לאדם באים גם מצד המכבד וגם מצד המתכבד. זאת אומרת, יש אדם שהוא מתכבד ויש לו סימני כבוד, אבל הסימני כבוד האלה באים גם ממי שמכבד אותו וגם ממנו. אז מצד מי שמכבד אותו, סימני הכבוד הוא שהם שומרים ממנו מרחק. שאדם שהוא חשוב לא באים וכולם מתאספים עליו, כן? יבוא איזה רב גדול, כן? אז יקיפו אותו, יתקרבו אליו רק האנשים החשובים, אנשים שהם רבנים, אנשים שהם בעלי משרה, אנשים חשובים. אבל את השאר ירחיקו, מקסימום יגידו שהרב ייתן ברכה לכולם, וזהו. אבל לא ייתנו לאלפים לבוא עכשיו ולהתנפל על הרב. כי ברגע שכולם מתקרבים אליו, אז זה מראה שהם לא מכבדים אותו. זה דבר אחד. דבר שני, גם סימני כבוד, הוא אומר, המלבים צריכים להיות אצל מי שמתכבד בעצמו. שהוא יכבד את עצמו, יראה את עצמו שהוא ראוי לכבוד. עכשיו, אומרת לו, איך אתה אמור להראות את עצמך? אתה אמור להיות לבוש בבגדי מלכות, וגם לא להיות מקורב לכל עם ישראל. אתה צריך להיות מובדל מכל עם ישראל ולבוש בגדים מכובדים. ואתה לבשת אפוד בד, ורקדת ופיזזת וחרקרת, ואתה גם היית ליד כל עם ישראל. לא שמרת על מרחק, לא שמרת על כבוד. איך אומרים היום, לא שמר דיסטנס. אז,
אז אומרת, זה לא הכבוד של המלך ככה צריך להיות, מה זה צריך להיות? זה מה שכתוב פה בפסוק, והמדרש אומר פה שגם אמרה לו, משפחתו של בית אבא הייתה נאה ממך, חלילה להם שנראה ממהן פיסת יד ופיסת רגל ועקב מגולים, אלא כולם היו מכובדים ממך, כן? הרי ידוע ששאול היה צנוע מאוד, כן? שכתוב שנכנס לסך רגליו, אז נכנס מערה לפני ממערה, וגם סיכך את עצמו בשני כיסויים, כן? כיסה את עצמו בבגדים, כדי שלא יראה איך שהוא מתפנה. ועל זה דוד אמר לו, בתחוס עליך, שהצניעות שעמדה בך, היא זאת שגרמה לך שלא נהרוג אותך. כי אמר, שאול היה חשוף מצד זה שהוא נכנס לבד להתפנות, ואף אחד לא ליווה אותו. ודוד היה בתוך המערה בחלק הפנימי, היה יכול להתנפל עליו ולהרוג אותו ברגע אחד. אבל אמר לו, כיוון שאתה כל כך צנוע, כן. אמר לו, כיוון שאתה כל כך צנוע, אז אני, הצניעות הזאת עמדה לך שלא נהרוג אותך. אז באה מיכל ואומרת לו, אתה לא כמו המשפחה של אבא שלי. הם היו, אף פעם לא היו אצלם מצב כזה שראו את החתיכה מהרגל, חתיכה מהיד, הם היו ככה לבושים מכף רגל ועד ראש, ואתה מרקד ומפזז, ותוך כדי כך נתגלו פיסות רגליו, אז היה בעיניה, זה לא היה דבר שהיא אהבה, כן? היום, גם היום, כל אישה בדרך כלל שהיא מתחתנת עם בעלה, היא רוצה שהוא יהיה כמו המשפחה שלה, כן? וחושבת שהיא התחתנה עם אבא שלה או עם המשפחה שלה, כי ככה היא הייתה רגילה, ככה זה. ולפעמים יש כאלה שלפעמים יכולים לסבור מזה, לפעמים אדם שהוא מתחתן, כן? הוא אברך, כן? הוא אחד שהוא לא יודע לעשות כל מיני דברים שאנשים אחרים עושים. לא, ומתקלקל איזה משהו, אז היא רגילה שאצלה במשפחה היו מתקנים הכל, מה עצמם, אומרת, אתה תקן. אומרת, לא יודע מאיפה הוא מסתכלים על זה, אמצא דמים את עצמו. ואם ינסה בכל זאת, אז יכול להיות שהוא יזיק, לא רק שלא יתקן, גם יקלקל. אומרת, לא, איפה אתה, איפה המשפחה שלי, מה זה? הוא אומר, גברת, אני לא התחתנתי עם המשפחה שלך, אני התחתנתי איתי, לא עם המשפחה שלך. לקחת אותי על דעת שאני בן תורה, ובן תורה, לא, בסדר, יש כאלה שיש להם ידי זהב ויודעים לתקן כל דבר, מהעפר יעשו זהב, אבל לא כל אחד יודע, לפעמים, תתן משהו לזה, להבדיל הרב עובדיה, אף פעם לא עשה שום דבר בעצמו, אבל כל דבר שהיה צריך היה משלם כסף לבעל מלאכה שיעשה. אמר, בשביל מה אני בפס הזמן שלי? טוב, הוא היה צדיק, הוא היה אחד שיושב ולומד, אבל גם היום, כן, יש כאלה אנשים שיש להם חוש לתיקונים או לכל מיני דברים, ויש כאלה שלא. אבל באופן טבעי, אדם איפה שהוא גודל, הוא מגיע למקום אחר, הוא חושב שהוא ימצא את אותו דבר גם במקום השני. זה לפעמים מביא קצת חיכוכים, אבל צריכים לדעת שלפעמים הניגודים האלה הם דווקא משלימים אחד את השני. ואם אדם ידע את זה, אז הוא יחיה בצורה יותר טובה, כי להיות מאוחדים זה לא אומר שצריכים להיות אחידים, כן? האיש לא יכול להיות כמו האישה, והאישה לא יכולה להיות כמו האיש. כל אחד צריך לדעת את ההבדל שלו, שמבדיל אותו מהצד השני, אבל לדעת שאחד צריך את השני, ומה שיש לו לבד לא יספיק, ומה שיש לה לבד לא יספיק. אחד משלים את השני כמו שיש שקע ותקע, כמו שיש כל מיני דברים שמורכבים משני חלקים, ואחד משלים את השני. אז זה לא שהאחד צריך להיות כמו השני, לא. יש שטויות שהיום אומרים, שוויון. לא, אין, השקע לא אמור להיות כמו התקע, והתקע לא אמור להיות כמו השקע. החיובי לא אמור להיות כמו השלילי, והשלילי לא אמור להיות כמו החיובי. זה חיובי, זה שלילי, אבל צריך את שניהם, כי אם לא, אז או שיהיה קצר, או שלא יפעל שום דבר. אז בסדר, זה בא ש... אז זאת הייתה הבעיה של מיכל, שהיא באה והשוותה את דוד למשפחה שלה, שכמו שהם היו שומרים על הכבוד שלהם ולא היו מגלים אפילו פיסת יד או רגל, אז גם אתה אמור לעשות ככה, ואיך אתה עושה כזה דבר ליד כולם. המלבים גם אומר שגם אם הוא היה עושה ככה באופן קבוע, אז יכול להיות שהוא לא כל כך היה עליה ביקורת כלפיו, כי אמר, טוב, זה ככה הוא נוהג כל הזמן, ימים, אבל היא באה ואומרת לו, השם נגלה היום, הנה אמהות עבדיו, כי גלות נקולות אחר הריקים. זאת אומרת, היום עשית משהו שלא היית רגיל לעשות אף פעם. אז אם היית עושה את זה כל הזמן, היא אמרה, טוב, בסדר, זה ככה היה מההתחלה, אין מה לעשות. תלך, תשנה את ההרגל שלו, זה בלתי אפשרי. אבל אתה לא היית ככה, מה קרה פתאום שהיום ככה
שינית מההרגל שלך. אז אומר פה, ויאמר דוד אל מיכל לפני אדוני אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו לצוות אותי נגיד על עם ישראל, עם אדוני על ישראל, ושיחקתי לפני אדוני, כן? אז בא דוד ואומר למיכל, כן, אומר לה אברבנאל פה, שקודם כל אמר לה, לעומת אנשים רגילים אני מלך, נכון. אז באמת, לעומת אנשים רגילים אני צריך להתנהג בכבוד, לשמור על הכבוד שלי, לא לתת לכל אחד להתקרב אליי, ולא לתת לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה. זה לעומת אנשים רגילים. אבל לעומת הקדוש ברוך הוא אני עבד. ולכן אין פה עניין לשמור על הכבוד שלי לפני הקדוש ברוך הוא. לפני הקדוש ברוך הוא אני כלום. אני כלום. ואכן השחוק הזה שהיה פה זה לא שחוק של נובע מקלות ראש, מרצון לפרוק מתחים ולשחרר את היצרים, אלא השמחה, פה השחוק הזה היה שמחה שבאה מתוך הלב, שמחה על זה שסוף סוף הגענו למצב הזה שאנחנו יכולים לעלות את הארון מקריית יערים לירושלים, שעד עכשיו הארון היה נמצא במקום זמני, בנותק מהמשכן, ועכשיו סוף סוף אני מעלה אותו לירושלים שזאת עיר הבירה, וכאן אמור לבנות בית המקדש. אז זה דבר אחד שאומר אברבנאל. דבר שני, שאמר לה, אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו, מה הכוונה? אומר שהוא, הקדוש ברוך הוא עשה איתו חסד כל כך גדול, שבחר אותו מכל בית אביה. זאת אומרת, היו לה אחים, והיו היו נכדים גם כן, ומכולם הקדוש ברוך הוא בחר במי? בדוד, שהיה רק החתן של שאול. אז אמר לה דוד, שהקדוש ברוך הוא עשה איתו כל כך חסדים כאלה גדולים, אז לכן משורת הדין, כשהוא מגיע למצב שהוא צריך להלל ושבח את הקדוש ברוך הוא, אז הוא מתבטל אליו בצורה מוחלטת, לא חושב על הכבוד שלו, אם תתגלה לו פיסת רגל או לא תתגלה פיסת רגל, זה לא נכנס, בכלל לא נכנס בעניין. אז מצד אחד יש הבדל, אמר לה, בין התנהגות כלפי אנשים רגילים לבין התנהגות כלפי הקדוש ברוך הוא. דבר שני, אמר לה, שכיוון שהקדוש ברוך הוא בחר אותו מכל בית אביה, אז יש פה חסד גדול ולכן הוא צריך להתבטל לו בצורה מוחלטת. דבר, זה הסבר של אברבנאל. המלבי"ם אומר שאמר לה שאם היה נבחר על ידי העם, אז כדי שיתנהגו איתו יפה, אז היה צריך לשמוע על כבוד מהם ולא לרדת לעם. זה אם העם היה בוחר בו. אבל הוא אומר שגם אם העם היה בוחר, אז העם היה לוקח מישהו מהמשפחה של שאול. כי אם שאול נהרג, אז לוקחים מישהו מהמשפחה, מי שנשאר. והרי לא לקחו את ישבושת בתור בריאה ראשונה, אלא אבנר בא ולקח אותו אחר כך, אבל מי שכולם שמו עליו את עיניהם בתחילה, לפחות שבט יהודה, זה היה דוד, לא ישבושת. ישבושת הצטרף אחר כך. אז הוא אומר לה, זה לא שהעם בחרו בי שאני צריך לבוא ולהתכבד לפניהם, אלא אני נבחרתי ידי הקדוש ברוך הוא. ולכן הקדוש ברוך הוא בחר בי מכל בית אביך, אז לכן הכבוד, כיוון שהוא לא מגיע מהעם אלא מהשם, ולכן אני יכול להקל ראש בעצמי לפני הקדוש ברוך הוא, כי הוא זה שבחר אותי, וממנו אני מקבל את הכבוד. אני לא מקבל את הכבוד מהעם, אני מקבל את הכבוד מהקדוש ברוך הוא. אז אם אני מקבל את הכבוד מהקדוש ברוך הוא, אז הכתר והכבוד לחי עולמים, ואני לידו שום דבר. עוד אמר לה, ושיחקתי לפני השם, אומר המלבי"ם, שבא ואמר לה שהעבד אין דרכו להתכבד לפני אדוניו, כן? כשהאדון מבקש משהו מהעבד, אז העבד לא יבוא וינהג בעצמו גינוני כבוד ליד המלך. ליד המלך הוא שום דבר. הוא אין לו אפילו ישות עצמית, אין לו מחשבה משלו, אין לו רצונות משלו, הוא שום דבר. אז לכן אמר לה דוד, ברגע שאני בא לפני הקדוש ברוך הוא, אז מה את אומרת לי? את אומרת לי, תכבד את עצמך. מה תכבד את עצמך? אני עבד. העבד לא מתכבד לפני האדון שלו. העבד הוא בא בשיא ההכנעה, בשיא הביטול, בשיא האפסיות. הוא לא מרגיש שום דבר. אז לכן אמר לה דוד המלך, הטענה שלך אין לה מקום, כי הטענה שלך הייתה נכונה אם הנתונים היו שונים. אבל בנתונים האלה שהקדוש ברוך הוא בחר אותי ואני העבד שלו, אז הניסיון כביכול לשמור על הכבוד שלי לפני הקדוש ברוך הוא זה ניסיון נועל, זה לא דבר שהוא לא שייך שיקרה, כי הוא האדון שלי, ואם אני מראה שאני, יש לי איזו ישות בפני עצמי,
אז כביכול אני פרקתי מעלי את העול של הקדוש ברוך הוא, אני מראה שכביכול אני גם, גם אני נחשב משהו, אני גם איזה סוג של ישות בפני עצמה. וככה מסבירים גם את ההבדל שמה שאמר רבן יוחנן בן זכאי, שכשהבן שלו היה חולה, אז הוא ביקש מרבי חנן בן דוסא שיתפלל עליו. אז רבי חנן בן דוסא, אז כתוב ששם את ראשו בן ברכיו, ואחר כך קם ואמר, כבר חלצתו חמה, זהו, כבר התרפא, הלך הביתה לחיים תודים שלום. אז באמת, כיוונו את השעה וראו שבאותו זמן שאמר לו שחלצתו חמה, באמת כבר התחיל להתרפא. אז אמרה לו אשתו של רבי יוחנן בן זכאי, מה, רבי חנן בן דוסא יותר גדול ממך? אתה נשיא ישראל, אתה כל, על פיך אישה כל דבר. בא רבי חנן בן דוסא ואומר משהו, ואתה כמה שהתפללת כל היום. כי הוא אמר, אם היה מתיח בן, זהו, אמר, אם היה מתיח בן זכאי את ראשו בקרקע, כל היום לא היה נהנה. אז זה גרם לה להידלק. הוא אמר לו, מה זה צריך להיות? מה, אתה פחות חשוב מרבי חנן בן דוסא? אמר לה, לא. זה לא שאני חשוב ממנו, זה לא שהוא חשוב ממני, אלא הוא דומה לעבד לפני המלך, ואני דומה לשר לפני המלך. ומה ההבדל? שר לפני המלך, הוא יש לו חשיבות מצד עצמו. הוא שווה משהו, כן? אנחנו רואים היום, זה רוצה להיות, זה רוצה להיות שר כזה, וזה רוצה להיות שר כזה. אז השר הזה שהוא נהיה, זה מקנה לו סמכויות. אם זה בענייני אוצר, אם בענייני פנים, ענייני משטרה, ענייני ביטחון, כל מיני. יש לו משהו שהוא מופקד עליו, המלך בא, אומר לו, מה אתה אומר בדבר הזה? מה אתה אומר? נעשה ככה, נעשה ככה. ביחד יושב מתייעץ איתו, הוא כביכול מרגיש לעצמו שהוא לא שווה ערך למלך, אבל הוא גם כן איזה מן דאמר, הוא שווה משהו. אז אחד כזה לא יכול להיכנס למלך מתי שבא לו. הוא צריך פגישה, לקבוע מראש, המלך מסתכל ביומן, יש למלך מצב רוח, אין למלך מצב רוח. כמה זמן תהיה הפגישה, פגישה קצרה, פגישה ארוכה. אבל אמר, זה רבי חנינא בן דוסא. רבי חנינא בן דוסא הוא עבד לפני המלך, ועבד, המלך צריך אותו כל הזמן. והעבד הוא גם מבטל את עצמו, הוא לא מרגיש שהוא איזה משהו שיש לו איזה ישות עצמית. אז לכן, כיוון שהוא עבד, אז הוא יכול להיכנס ולצאת מתי שרוצה. כן, מה אומר הרב? יש שאלה פה דומה מאוד. כן. זה קיבלה עונש. היא... לא, זה קיבלה עונש בטחנו, זה דין, אבל כן. למה, מה בא לה פתאום? מאיזה פינה, מה? היא... היא אמרה לו, אתה מבזה את עצמך, מה, למה אתה מבזה את עצמך? מה זה צריך להיות? אתה... כן, כאילו, אתה מבזה את עצמך, אולי היא הרגישה שהוא מבזה גם אותה. כאילו... כל שאלה היא באמת. כן. מלך, הוא גם בעלה. כן. טוב, היא לא אמרה לו את זה בריש גלי. היא לא אמרה לו את זה בריש גלי. לא, לא ליד כולם. נכנס לבית, ואז אמרה לו את זה, כתוב. ויש לו דוד דבר בביתו, ותצא בת שאול לקראת דוד. אני מאמין שכשהיא יצאה, אנשים התרחקו, כי ראו שהמלכה יוצאת למלך, לא יבואו להקשיב. זה לא כמו היום שהיום כל האנשי תקשורת. בואו נמצא איזה תמונה, בואו. לא, מסתבר שהתרחקו, אבל הכתוב מתח עליה ביקורת. מה? טוב, למיכל היה אומץ. בת מלך. קודם כל הייתה בת מלך, דבר שני גם הייתה... כן, היה לה גם אומץ להבריח אותו משאול, כן. יכול להיות שהיא הרגישה שהכבוד שלה גם נפגע בסיפור הזה. זאת אומרת, מצד אחד, הכבוד שלו נפגע לעומת עם ישראל, ומצד שני, ברגע שהוא נפגע, גם הכבוד שלו נפגע. אז אומרים גם שאדם לא יספר אף פעם לאשתו שקרה לו איזה משהו רע בעבודה או בלימוד, למה? למה כתוב שאומר אבות רבי נתן שאז היא מתחילה לזלזל בו. ברגע שהוא מספר לה על איזה משהו רע שקרה איתו, אז היא אומרת, זה אי אפשר להישען עליו, זה כנה רצוץ. זה לא מובן, זה לא מובן, בהיגיון זה לא מובן. בהיגיון זה היה אמור להיות שהיא תהיה סוג של עזר ותמיכה, שכאילו היא רואה שהוא על הפנים, אז היא תבוא ותרים אותו, כן? אבל עבוד רבי נתן מלמד אותנו את הרגש של האישה, שהרגש של האישה עובד בצורה קצת שונה. האישה, כיוון שהיא נשענת על בעלה, אז היא צריכה מישהו חזק. היא צריכה מישהו חזק. ברגע שהוא מראה חולשה, אז היא אומרת, זה... אי אפשר להישען עליו, אז אם אי אפשר להישען עליו, מה אני עושה איתו? וואי, לא נשען על שם
מה? לא נשענה עליו דוד המלך. נשענה עליו, אבל ברגע שהוא עשה כזה דבר, כנראה שזה ערער אצלה... ערער אצלה את הסמכות שהייתה לו עד עכשיו. היא גם באה ואומרת לו, היא כל הזמן באה ואומרת לו, איפה הכבוד שלך? איפה הכבוד שלך? היא לא אומרת לו, אתה לא שווה שום דבר. היא אומרת לו, אתה לא אמור להתנהג ככה, אתה בתור מלך אמור לשמור על הכבוד שלך, ואיך אתה מתנהג בצורה כזאת שאתה מזזל בעצמך? עכשיו... היא אחת דוגמה מהאביה, כן. כן, נכון, נכון. היא החזה שמלך, אנחנו אומרים, מלך שמחר על כבודו, אין כבודו מחול, כן? כי ברגע שהמלך שמחר על כבודו, מה יהיה? אז תהיה אנרכיה, תהיה אנרכיה, זה יעשה כך, זה יעשה אחרת, יש ישר בינה ויעשה. כן, כמו שיש להבדיל באמריקה, יש שם אנשים שיכולים להסתובב עם נשק חופשי, כן? אז אתה יכול לשמוע שפתאום מישהו השתגע וירה והרג איזה 20 אנשים, עד שתפסו אותו וירו בו. אז למה זה קורה? כי החוקה מאפשרת לשאת נשק. אז אין מישהו שיבוא ויעצור. אז היא הסתכלה קודם כל על אבא שלה, ואחר כך היא הסתכלה עליו ואומרת לו, רגע, אתה מלך, אתה אמור לשמור על הכבוד שלך כדי שאנשים לא יעשו מה שהם רוצים. אז אם אתה לא שומע על הכבוד שלך, אז היום אתה רקדת וצחקת, ואז יגיד, אם הוא רוקד וצוחק, אז אפשר לבוא ולעשות מה שרוצים. אקבע דוד אמר לה, כל זה יפה לעומת בני אדם רגילים, אבל כשאני לפני הקדוש ברוך הוא, אני כלום. אם אני כלום, אז מה את רוצה ממני? זה בכלל, הטענה בכלל אין לה מקום. וזה גם אומר המדרש, זה מה שהוא ענה לה גם, אומר, אמר לה, דוד, לפני השם אשר בחר בי, אלא בית אביך היו מבקשים כבוד עצמם ומניחים כבוד שמיים. ואני איני עושה כן, אלא מניח אני כבוד עצמי ומבקש אני כבוד שמיים. הוא אומר פה המדרש דבר נורא, הוא אומר לה, הם עשו לכבוד עצמם, זאת אומרת, הם לא חשבו על הקדוש ברוך הוא, כי ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר לשאול לעשות איזה משהו, אז הוא לא עשה אותו בצורה מושלמת, הוא חמל על הצון, הוא לא חיכה לשאול עד סוף היום. למה? כי אמרו לו, נו, תתקוף, איפה אתה? אתה יושב ככה ולא עושה שום דבר. אבל רגע, הקדוש ברוך הוא אמר לי, לא לתקוף, הוא אמר לי לחכות לשאול. נו מה יהיה? אז הוא, או שהוא אמר, שמואל אמר לשאול, אמר לשמואל, כי יראתי את העם ואשמע בקולם. אמר לו, מה אתה מלך? מה זה אתה יראתי את העם ואשמע בקולם? זאת אומרת, אמר לו שמואל, אתה אמנם מלך, אבל אתה מראה שאתה לא ראוי, כי אתה לא עושה מה שקודם אמר לך. מי שהמליך אותך זה לא העם. אם העם היו ממליכים אותך כמו היום, אז אנחנו רואים היום. היום על האנשים, אין דעה. יש להם כמה יועצים שאומרים להם איפה להסתכל, מה לעשות, מתי לחייך, עם מי לדבר, מה לדבר. יכול להיות שאם תיקח אותו בחדרי חדרים ותדבר איתו, תשמע, ממנו זמירות אחרות לגמרי. אבל הוא אומר, תשמע, העם רוצה לשמוע ממני דברים כאלה, אז אני צריך לזמר להם זמירות כאלה. אבל אם תיקח אותי בפני עצמי, יכול להיות שאל אותו, יגיד בכלל, הדעות שלו האמיתיות רחוקות, כרחוק מזרח ממערב, ממה שהוא אומר כלפי חוץ. למה? כי היום האנשים נבחרים על ידי העם, אז הם אומרים, בואו נקשיב לעם, מה העם רוצה? העם רוצה כך, נעשה כך, העם רוצה כך, נעשה כך. ולפעמים גם, מרוב שהם רוצים כבר את טובת עצמם, אז הם כבר אפילו גם לא מקשיבים לעם. אז העם בחר בו שיהיה בצד הזה, אבל הוא רוצה את הקריירה האישית שלו, ושיכתבו עליו שהוא היה כך וכך, אז הוא עובר צד והולך. ומשתף פעולה עם אנשים שכל החיים שלו הוא התפתה נגדם. זה לא שהוא יכול להגיד, לא, מעולם לא הייתי ככה, וזה, תמיד הייתי עם הצד השני, וזה לא. שולפים לו הקלטות מלפני, חודש מלפני, חודשיים מלפני. אתה אמרת, לעולם אני לא אהיה עם פלוני, לעולם לא אהיה עם אלמוני, לעולם זה. בסדר, אמרתי, בסדר, אבל אמרתי. איך אמר אחד מהם, לא נזכיר את השם שלו, שאלו אותו, אתה אמרת כך וכך וכך וכך. אז מה הוא אמר? טוב, למה להתעסק בעבר? אנחנו חיים בהווה. אתם מבינים? הוא לא אמר איך אמרתי ככה ועכשיו אני אומר אחרת. הוא אמר, טוב, מה אתם מתעסקים במה שהיה? מתעסקים במה שעכשיו. עכשיו, אם היה מישהו אחר אומר את זה, היו תולים אותו בכיכר העיר. אבל הוא היה פעם עיתונאי, והיה בטלוויזיה, והיה זה, ורוצה להיות ראש ממשלה, וזה, אז התקשורת, שומעת אותו. לא, אני מדבר על השני, זה שעכשיו היה... הוא בכלל... אז אני אומר, הוא אמר, ראינו אותו לפני כמה חודשים, אמרו לו, אתה אמרת א', ב', ג', ד', מה זה? אז מה הוא אומר? אין לו מה להגיד, אז הוא אומר, טוב, למה אתם מתעסקים במה שהיה לפני 10 שנים?
אנחנו נמצאים עכשיו, בואו נהיה פרקטיים, די, מה אתם מתחילים עכשיו וזה? עכשיו, אם מישהו אחר היה אומר את זה, היום הוא אומר, מה אתה מתחמק? מה זה הדברים האלה? תגיד, מה היה עכשיו, מה היה קודם, מה זה? אבל, מאותה דעה, מאותה חשיבה, מאותה זה, זה מה שקורה, זה הכול. האם בכלל התפייסה אחרי שניים שם, כנראה שכן. הייתה צדקת גדולה, זה צריך להבין. גם שאול, גם שאול. נכון, טוב, גם ראינו שהמדרש אומר שאמר נפלאת לי אהבתך מאהבת נפדך, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים, שיש גרסה אחת שאומרת שמיכל בעולם הבא ואביגיל בעולם הזה, יש גרסה הפוכה שאביגיל בעולם הבא ומיכל בעולם הזה, אבל סוף סוף היא הייתה אשתו הראשונה, ועליה הוא היה צריך לעשות דברים שהוא לא תכנן בכלל לעשות, 100 עולות, 200 עולות, לא, הייתה ביניהם באמת הערכה הדדית אחד לשני בצורה שאנחנו לא יכולים להבין, כן? גם שאול היה צדיק גדול, כן? רק שאול הייתה לו בעיה שלהיות מלך הוא לא היה ראוי, כיוון שהעם שאלו מלך שלא כהוגן, אז הקדוש ברוך הוא נתן להם מישהו כזה. מצד עצמו, מה שאנחנו אמרנו פה בעבר, שכשדוד אמר מכף שאול, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אלמלא אתה שאול והוא דוד, הייתי מאבד כמה כמוך מפניו. זאת אומרת, מצד הצדקות, שאול היה במדרגה יותר גדולה מדוד, רק מצד מלוכה, מצד תכסיסי מלוכה. מצד תכסיסי, אני שלום עליכם, זה כן, אמר יום שלישי, עכשיו שמנו לב רק. אז מצד תכסיסי מלוכה אמר זה דוד היה יותר ראוי למלוך, אבל מצד צדקות לשאול הייתה צדקות גדולה. גם מיכל הייתה צדיקה גדולה, רק בנקודה הזאת היא כמה שהיא טעתה, אז לכן אומר פה הכתוב, ולמיכל בת שאול היה לה ילד עד יום מותה, ואמרו חזה שביום מותה היה לה ילד, אברבנאל אומר פה דבר מעניין, ובזה אנחנו נסיים. מה שאומר שמעכשיו לא היה לה. כן, מעכשיו לא היה לה, כן, ולפני כן היה לה. ובמותה היה לה. רק אברבנאל אומר פה דבר מעניין שצריך לשים עליו לב, אומר שגם בעונש הזה הייתה השגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא. למה? כי אנחנו נראה בפרק א' שהגבעונים באו לדוד ורצו ממנו את המשפחה של שאול. אומר אברבנאל, אם דוד הייתה יולדת לו מיכל ילדים, אז היו באים אליו ורוצים את הילדים של מיכל. מה היה דוד עושה? אם יהרוג, לא טוב. אם לא יהרוג, יגידו, אתה נושא פנים בגלל שזה הילדים שלך ממיכל, אה? אומר אברבנאל, אז גם כאן הייתה השגחה מהקדוש ברוך הוא שמיכל לא תלד עד יום מותה, כדי שלדוד לא יהיה צער על הילדים שלו, אם היו לו ילדים ממנה, היו באים ורוצים את הראש שלהם. לכן אמר, עדיף שלא יהיו לילדים עד שתמות, גם בגלל הדבר הזה שזלזלה בדוד, אבל גם כדי שלדוד לא תהיה לו בעיה את מי לקחת, ולכן הוא בחר רק בילדים של מירב ובילדים של רצפה בתיה, ומהילדים שמיכל ילדה לו, בהם לא נגעו. אז אנחנו רואים שגם בדבר שהוא רע, גם בזה לפעמים, גם בזה יש טוב, רק לפעמים יש טוב שנראה ויש טוב שלא נראה, אבל איפה הוא עכשיו הלך? הוא יצא שנייה, טוב. אז אנחנו נמשיך מדי. אז גם לפעמים אנחנו, יש דברים שאנחנו נראים לנו רעים, אבל גם בהם, בתוכם, יש תמון איזה משהו טוב. ויש סיפורים על זה בלי סוף, כן? אני ראיתי פעם סיפור על איזה משפחה אחת שהגלו אותה לרוסיה, כן? והיא הייתה יחידה שהגלו אותה לרוסיה מכל העיר שלה. בסופו של דבר, אחרי כמה שנים, פרצה השואה, וכל העיר הזאת נכחדה. ומי נשארה בחיים? אותה משפחה שהייתה בסיביר. בסדר, אז היה קשה, היה קר, היה לא נעים, אבל הם ניצלו. אז כשהם הסתכלו על זה בהתחלה, אמרו, אנחנו היחידים, אנחנו הרבצנו תורה, זיכינו את הרבים, זו תורה וזו שכרה, בסוף זרקו אותנו בסיביר, שם 50 מעלות מתחת לאפס ביום של קיץ. מה זה? אבל כשהוא אומר להם, טיפשים, אני רציתי להציל אתכם ממוות, בא הצורר הגרמני, החריט את כל העיר. אם אתם הייתם שם, הייתם גם הולכים איתם. בגלל שאתם כל כך עשיתם דברים טובים, לכן אני מציל אתכם, רק מה? צריך להציל אותם בצורה כזאת, שהם ייכנסו לסיביר. נכון, נכון, נכון.
לכן אדם צריך להסתכל על כל מיני דברים שהוא ניצל מהם, כן? שהוא חשב בהתחלה שהם רעים, ואחר כך הוא ראה שיצא מהם טוב, וידע שאין דבר רע לקדוש ברוך הוא, רק לפעמים אנחנו, אין לנו את הזכות לראות את הטוב. ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שתמיד יהיה לנו טוב הנראה, לא רק טוב שאינו נראה, אלא טוב הנראה, ושכל עם ישראל יזכו לרוב טובה וברכה, נזכה לגאולה השלמה בקרוב. תודה רבה.